נעשה עוד אחד כאלה. יש לכם פקיות? כמו שאומרים. אף אחד לא מכיר אחד בשני כמו שבא ואיש שם מכיר את אחד השני. בן אדם מיוחד שאתם עוד באמת לא מכירים. אף אחד לא מכיר אותי. אתם רואים שהוא טוב, אבל עוד יותר טוב. אני מכירה אותו. איזה נשמה יש לו, איזה בן אדם. הוא בן אדם מכובד. איפה שהוא הלך, כולם חיבדו אותו. היה בשם באמת שאומרים שהשם הולך לפניו. השם היום הולך לפניו. הוא הבא טוב. קודם כל בא מקסים. אוהב, לפנק, דואג. עוד הפעם! זה פעם ב-70 שנה, לא? שתעבור לכם לחבר ב-80 שנה שלו. אמן. אחר כך נעבור, חדים נשיקה. לשנים רבות, אמן, לשנים רבות.